אז מה קורה אנשים? כאן אדיר, והיום אנחנו בסרטון חדש. והיום אנחנו עומדים לעבור על העתיד הלחימה של מייקרופט. עכשיו, מה שאני מציע לכם בסרטון הזה הוא עובדתי, והם דברים שכנראה ייכנסו בעדכונים הקרובים. זה לא בהכרח ייכנס ב-1.17, אבל זה ייכנס בעתיד, כי ג'אב עובד על זה, והוא לוקח המון המון עצות מהקהילה. ובסוף הסרטון אני אפילו אראה לכם איך אתם יכולים להציע. אז דבר ראשון שאתם יכולים לראות, זה שאנחנו נמצאים בגרסה Combat Test 7C. יש כמה גרסאות קודמות, בדיקת לחימה, מספר 7, גרסה C, שהיו לו המון גרסאות לפני, אני אפילו... ואפילו בסרטון שלי של 1.17, לפני הרבה זמן, הראיתי שם גרסה קודמת שהם פיתחו, ואז הם הפסיקו, ועכשיו הוא בדיוק חוזר לעבוד על זה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעבור אליכם, והוא כנראה גם הכי גדול שיש פה, זה שעכשיו יש פורשן שהם עושים סטאפ. מה זאת אומרת? הם בעצם יכולים להיות עד 16. תחשבו על זה שפעם 16 פורשנים היו תופסים מקום 16 סלוטים, ועכשיו זה תופס אפילו סלוט אחד. אז עכשיו, אחרי ששוטים אתה בעצם מקבל את הפורשן ואת הבטל, שזה מאוד מגניב, זה מאוד מגניב. וזה גם מאוד יכול לעזור לכם, נגיד, כשאתם הולכים ל-Ocean Monument, אתה צריך בדרך כלל הרבה מאוד פורשנים של Water Breathing, וזה תופס המון המון סלוטים, וגם הסטרנט. מה שכן, הערה מאוד חשובה זה ש... סבלש פורשנים, זה לא עובד עליהם, וגם לא על לינר. למה? כי הם בעצם פורשנים שאתה זורק, ואני לא חושב שהוא מתכוון להוסיף את זה להם. אז כן, אני חושב שכשזה יתווסף, פורשנים יכול להיות הרבה יותר שימושיים ממה שהם היו, והם כבר היו ממש ממש שימושיים. שזה ממש ממש מגניב, ואני מאוד אוהב את זה, ואני חושב שזה גם משהו שיישאר, כי המון אנשים התלהבו מזה. עכשיו, דבר קטן, אבל ממש חשוב שמוסיפו, זה שעכשיו אתה יכול להוסיף לאקס אינשאנטס כמו שרפנס, נוקבק, לוטינג, בנפס חופורט, פייר אספקט וסמייט. אתה פשוט יכול להוסיף לו את... אני לא, סמייט, אף אחד לא רוצה לשים עליך סמייט. אתה פשוט יכול להוסיף שרפנס, נוקבק, פייר, לוטינג, פייר אספקט, זה פשוט ממש ממש מגניב, ממש ממש טוב. אני הייתי מדגים על הזומבי, אבל הוא לאחר כך, אז אני אדגים לכם על הכבשה הזאת שם, אני אעשה לה one hit, אני די בטוח שאני אעשה one hit, זה עושה 11 attack damage. כן, זה עושה one hit. זה פשוט עושה 11 attack damage, שזה פשוט מטורף. ואני די בטוח שזה הפך את האקסים להרבה יותר טובים. עכשיו, משהו מאוד מאוד חשוב, זה שהם שינו את איך שהלחימה עובדת לחלוטין, אוקיי? פעם זה היה מי שלוחץ הכי מהר מנצח. אחר כך הם שינו את זה לפשוט מי שמרביץ כל כמה זמן מנצח. אבל עכשיו הם שינו את זה לחלוטין. כי אתה פשוט יכול להחזיק את המקש שמאלי, וזה ממשיך להרביץ. שזה ממש ממש מגניב, ושנייה אני אעשה פה סמה לזומבי. אבל דבר אחר זה שאם אתה בעצם תחכה, אתה יכול לעשות את הסוויפינג אייג', שזה משהו שכאילו אם אתה מסביר אתה לא יכול לעשות, כמו בגרסות החדשות. אבל עכשיו הם שינו את זמן הטעינה, עכשיו זה הרבה יותר מהיר, עכשיו זה הרבה יותר מהיר לחרבות. אמרתי איך זה יהיה ב-PVP, אז בואו... אז כן, אם הייתם רוצים לראות אותי משחק בגרסה הזאת נגד אנשים אחרים, אז בואו ננסה להגיע ל-700 לייקים. אני יודע שזה נשמע הרבה, אבל אני מאוד סומך עליכם, ואני מאוד מקווה שאתם נהנים מהסרטון, ואני מאוד ממליץ לכם לצפות עד הסוף, כי יש עוד המון המון דברים משוגעים בדרך. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, תכתבו ונראה, אולי אני אעשה את זה עם מישהו. עכשיו, בעדכון האחרון הם גם הוסיפו שם משהו חדש שנקרא קליבינג, אוקיי? זה אינצ'נט חדש, במיוחד בשביל לאקסים, אבל הוא פועל מאוד מאוד שונה. הוא בעצם כמו שרפנס. זאת אומרת שאפשר להוסיף או אותו, אי אפשר לחבר אותו עם שרפנס או עם כל דבר דומה לזה, זה או הוא או שרפנס בעצם. עכשיו, למי ששואל מה קליבינג עושה, הוא בעצם מוסיף עוד 1 attack damage וגם מעכב את הזמן של השילד בחצי שנייה. זאת אומרת שאם אני עכשיו מרביץ למישהו עם שילד, השילד שלו בעצם לא יכול לעלות למשך זמן מסוים, והכישוב הזה בעצם מאריך את הזמן הזה. אז כמה דברים לפני שאני אראה לכם איך להגיש הצעות משלכם, ובכללי איך להתעדכן בכל זה. אז עוד דבר שהם אמרו זה שמעכשיו המומנטום, בעצם התנופה, תצטרף לדברים שזורקים. זאת אומרת, נגיד, אם עכשיו אני ארוץ ואזרוק את זה, התנופה אמורה להצטרף לפושן. מה שאני שם לב שלא קורה כל כך, אבל זה כנראה כי זה טסט ועדיין לא הדבר האמיתי וזה כנראה יתווסף. עכשיו, דבר מאוד מאוד חשוב זה ששינוי בקשת בעצם, בקשת, שינוי מאוד חשוב בקשתות, אוקיי? הם אמרו בפוסט שמעכשיו כל פעם, כל שאתה תחזיק את הקשת יותר ויותר, בעצם
הדיוק שלך יותר ויותר ידרדר. אתה רואה אתם רואים שהקשת עכשיו רועדת, אבל הקשת בעצם לדעת מתחילה לרעוד יותר ויותר, והדיוק שלה בעצם נהרס. כי עכשיו אני לא רואה את זה שזה קורה, אבל זה אמור להיות, זה אמור להיות, הם כתבו שזה עומד להיות. אז עכשיו הגענו לחלק מאוד מסובך בסרטון, אז אני אעשה את העבודה הכי טובה שאני יכול. תפסיקו ליפול למעלה. אז דבר חדש שהם הוסיפו, זה בעצם לכל אייטם יש ריץ' מסוים. עכשיו אתם יכולים לראות שנגיד לחרבות יש 3 ריץ', לטריידנט יש 3.5, ולאקס אין בכלל ריץ', אז זה ריץ' נורמלי כאילו. עכשיו, מה זה אומר? אני עכשיו אסביר. עכשיו, כמו שאתם יכולים לחש, לטריידנט יהיה את הריץ' הכי גדול, כי סתכלו גם, בואו, זה יכול לזה עם 3 בלוקים. אז בעצם, אם אני עומד מפה, אני כבר יכול להתחיל להרביץ לדמות, כבר זה 1, 2, 3, כמעט 4 בלוקים, כמעט 4 בלוקים אני כבר אמור להיות יכול להרביץ לו, אני לא יכול כי זה עדיין טסט, והם עדיין לא סדרו את כל הדברים, ואני מניח שגם ישנו את המרחק, כי 3.5, זה המון מרחק אני להיות יכול להרביץ מפה. חוץ מזה נגיד, אתם רואים שהחרב לא יכולה להרביץ מפה, אבל מפה היא כבר תוכל, אתם רואים את הפלוס הקטן הזה באמצע, זה אומר שאני כבר יכול להרביץ. אבל הגרזן לא יכול, ואת רואים אתם יסתם יכול. וככל שאני מתקרב, הגרזן גם יוכל, אבל מפה הוא כבר לא יכול. פה כן. אז אני מניח שהבנתם, או אם לא הבנתם, אתם מוזמנים לכל לכתוב כל שאלה בתגובות ואני אשתדל לענות על כולן. אז עוד דבר זה שבעצם אם אתם לוחצים על שיפט זה מקצר לכם את הריץ', מה שאת אומרת, מפה אני אמור להיות יכול להרביץ לו, אבל אם אני אחת לשיפט פתאום אני לא יכול, וגם זה עובד מפה, גם מפה אני אמור להיות יכול, אבל אני לא יכול להרביץ לו, גם ככה. זאת אומרת שזה מקצר אותו בערך בבלוק, השיפט מקצר אותו בבלוק, כן. אז כמה דברים שלא הספקתי לגעת בהם עד עכשיו זה מעכשיו השילד כבר לא חוסה 100% מההתקפות מטווח קרוב, מה שאומר שעכשיו אם אני אנסה להגן על עצמי ממנו זה יחסום רק חלק, לפעמים ששמעתי 80%. אוי לא, הוא הורג אותי. עוד דבר שהם שינו זה את איך שהרג'נריישן עובד. מעכשיו הם גם, אתם רואים שאחרי שאני אוכל האוכל שלי אוטומטית מהר יורד, וגם החיים שלי לא עולים כל כך מהר כמו בדרך כלל. זה מאוד שונה, ואם מישהו מכם רוצה ללכת להסתכל על זה, אתם מוזמנים. אני הסתכלתי על זה, קראתי את זה והכל, זה מאוד מעניין. אני מאוד ממליץ להסתכל על זה, אתם מוזמנים. זה ממש מגניב, אני מאוד ממליץ לכם. אז הגענו עכשיו לחלק מאוד חשוב בסרטון, שזה בעצם איך להציע רעיון או להגיש רעיון. שיש שתי דרכים, אחת זה דרך הטוויטר של ג'אב, והשנייה זה דרך הסאב-רדיט של מיינקראפט. עכשיו, אם אתם הולכים להגיש בטוויטר שלו, תוודאו שזה על הסרטון נכון, כי אל תגישו סתם על הסרטון נכון, כי הם כל שישי מוצאים גרסה חדשה של זה, ולכן אני בטוח שזה יתווסף ממש בשביל בגרסאות הקרובות. וכן, אני מאוד מקווה שנהנתם, ואם נהנתם, אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק. אנחנו נתראה בסרטון הבא, להתראות. וספוילר קטן לפרק של אוטופיה, אני לא מאמין שאני עומד ללכת לחצוב חיטה במשך 10 שעות, זה על גבול הטמטום.